חלבון. כמה חלבון צריך לקחת? כמה זמן אחרי האימון? מבולבלים? בצדק. הרבה מידע ולעיתים גם שגוי, אז בואו נעשה קצת סדר. היי, אני עופר, מאמן פיתוח יכולות גופניות לספורטאים ומאמן כושר. בדקות הקרובות אני אעשה סדר בכל מה שרציתם לדעת על החלבון, הכל מבוסס מדע ומחקר. אז בואו נתחיל מהבסיס. מה זה בכלל חלבון? חלבון הוא למעשה שרשרת של 20 סוגים שונים של חומצות אמינו. אתם יכולים לחשוב על זה כמו לגו, יש לכם 20 סוגי קוביות ומהן אתם יכולים לבנות מבנים שונים לחלוטין. עכשיו, יש 3 חומצות אמינו מיוחדות שנקראות BCAA. למה הן מיוחדות? הן מסועפות במבנה הכימי שלהן ולכן מתפרקות מעט מאוד בכבד, זורמות לדם ומנוצלות בעיקר בשריר. השריר מאוד אוהב להשתמש בהן. השמות שלהן הם לאוצין, איזולאוצין וולין. אוקיי, אז למה בעצם החלבון כל כך חשוב? אז יש לו 3 תפקידים מרכזיים בגוף שלנו. התפקיד הראשון, בנייה. משמש כחומר הגלם שלנו, בונה את השרירים שלנו, את רקמות החיבור, כמו הקולגן למשל, ואפילו את השיער, את הציפורניים. התפקיד השני, ויסות. ויסות ההליכים בגוף. הוא בונה הורמונים חשובים כמו הורמון הגדילה או אינסולין שמבסס את רמות הסוכר בדם. הוא משמש כאנזים, שזה בעצם זרז שמאיץ תהליכים כימיים בגוף. גם נוגדנים של מערכת החיסון הם חלבונים, ואפילו ההמוגלובין הוא חלבון. והתפקיד השלישי הוא משמש כאנרגיה לגיבוי. גרם אחד של חלבון שווה 4 קלוריות. בדיוק כמו פחמימות. אבל חשוב להבין, אנחנו רוצים שהחלבון ישמש אותנו לבנייה וויסות ולא כספק אנרגיה. את זה נרצה להשאיר לפחמימות והשומנים. אז מה קורה בשריר? בואו נבין את התהליך. 2 תהליכים שמתרחשים בכל הזמן, בנייה של השריר ופירוק. אחרי הארוחה מתרחשת בנייה, ובין הארוחות בזמן צום מתרחש הפירוק. לאורך כל היום יש לנו איזון בין השניים. אנחנו רוצים להגביר את תהליכי הבנייה ולצמצם את הפירוק. עכשיו, מה קורה כשאנחנו עושים אימון כוח? הדבר המדהים הוא שהאימון הופך את השריר לרגיש יותר לחלבון. כך שכשנאכל חלבון, תהליך הבנייה מתעצם והפירוק נחלש. וזה זמן טוב לשבור מיתוס. החלון של בנייה מוגברת נמשך עד 48 שעות אחרי האימון. זאת אומרת, אין צורך לרוץ מיד אחרי האימון לשתות שייק חלבון, יש לכם זמן. עכשיו בואו נגיע לשאלה המרכזית. כמה חלבון באמת צריך? אוקיי, יש משהו שנקרא RDA, ההמלצה התזונתית היומית. אז לפי ה-RDA, אדם רגיל צריך 0.8 גרם חלבון לכל קילוגרם משקל גוף. לדוגמה, אדם ששוקל 70 קילו יצטרך לאכול 56 גרם חלבון ביום. אבל חשוב להבין, זו הכמות המינימלית כדי לא להיכנס למחסור, בהחלט לא הכמות האידיאלית. אז מה לגבי הספורטאים? אנחנו יודעים כמובן שהם צריכים לצרוך הרבה חלבון. אנחנו מיד חושבים על ספורטאי כוח, אבל האם ידעתם שספורטאי סיבולת כמו רצים, שחיינים, רוכבי אופניים, גם הם צריכים לצרוך הרבה חלבון? הם צריכים בין 1.2 ל-1.8 גרם לקילוגרם. למה? כי באימוני סיבולת מתרחש חמצון של חומצות האמינו המסועפות. השריר מתבלה וצריך לשקם אותו. הוא זקוק כעת לחומרי גלם. האימונים גורמים ליצירת יותר מיטוכונדריות, שהן אפשר לומר כמו תחנות הכוח של התא. מיטוכונדריות זקוקות לחלבון, יותר מיטוכונדריות, יותר חלבון. ספורטאי כוח צריכים בין 1.5 ל-2 גרם לקילוגרם. כאן המטרה היא ברורה, בניית שריר. הכמות המקובלת שחוזרת על עצמה בהרבה מחקרים היא 1.6 גרם לקילוגרם, זה היה טוב לרוב הספורטאים. אם תשימו לב, זה פי 2 מהתזונה היומית המומלצת לאוכלוסייה הכללית. אז איך בעצם מחלקים את צריכת החלבון במהלך היום? אפשר לצרוך 2 ארוחות שמכילות 56 גרם חלבון, ואפשר נגיד 8 ארוחות שמספקות ביחד 112 גרם. אז מה עדיף? זוכרים את הלאוצין? כן, אחת מחומצות האמינו של ה-BCAA. אז כאן בדיוק הוא נכנס לתמונה. לאוצין, כמו שאמרנו, חומצת אמינו מיוחדת. היא בעצם המפתח שמפעיל לבניית השריר. ישנה מולקולת חלבון בתא שהיא האחראית על ייצור חלבונים ובניית השריר, היא נקראת mTOR. כשיש מספיק לאוצין, המתג של ה-mTOR נדלק,
ומתחילה בנייה מסיבית של שריר. המחקרים מצאו שכדי להדליק את המתג הזה, צריך להגיע ל3 גרם להוצין בארוחה. כמה חלבון זה? בממוצע, 25 גרם חלבון איכותי כמו מי גבינה, מכילים בערך 3 גרם להוצין. אז השאיפה היא להפעיל את האמטור כמה פעמים במהלך היום. כך בניית השרירים תהיה לאורך היום. זאת אומרת, 3-4 ארוחות שאכילו 25 גרם חלבון, יהיו עדיפות על ארוחה אחת ויהיו עדיפות על 10 ארוחות שאינן מפעילות את האמטור. אוקיי, ויש עוד טריק בלילה, אבל בשביל להסביר את זה לעומק, נצטרך רגע לדבר על איכות החלבון. לא כל החלבונים שווים. מה הכוונה? יש מושג שנקרא ערך ביולוגי. זה בעצם דירוג של מזונות לפי מספר פרמטרים. כמות חומצות האמינו החיוניות שיש בהן, כמה מהחלבון נספג ונשאר בגוף, וכמה מהר הוא נספג בדם. למשל, ביצה היא חלבון מושלם, היא מקבלת ציון 100. יש בה את כל חומצות האמינו החיוניות. מי גבינה או ווי באנגלית, זה מלך החלבונים. יש לו ערך ביולוגי מעל 100, יותר מושלם אפילו מביצה. הוא עשיר בלהוצין, הוא מתעכל מהר, מושלם אחרי אימון. קזאין זה החלבון המוצק בגבינה, הוא מתעכל הרבה יותר לאט. ופה אנחנו נכנסים לטריק בלילה. אז בזמן השינה, הרי אנחנו בצום. שיא הפירוק של השריר מתרחש בלילה. אם הקזאין מתעכל לאט, זה הופך אותו לאידיאלי לצריכה לפני השינה. אוקיי? הוא מטפטף חומצות אמינו לדם לאורך הלילה. עכשיו, מה לגבי חלבון צמחי? אין שום בעיה לנהל אורח חיים של ספורטאי בתזונה צמחית או טבעונית, רק צריך לעשות זאת בצורה חכמה. לשלב מספר סוגים של חלבון מהצומח, ולצרוך כמות גבוהה יותר של חלבון. נסתכל על חלבון סויה למשל. הוא דל יותר בלהוצין, אז צריכה של בערך 37 גרם חלבון סויה תספק את אותם 3 גרם של להוצין. עכשיו אנחנו נענה על כמה שאלות נפוצות. אז כמה זה יותר מדי? באנשים בריאים אין הוכחות לנזק כלייתי עד בערך 3 גרם לקילוגרם, שזה המון ומאוד קשה להגיע לצריכה יומית שכזו. אבל חשוב לומר, מעבר ל-2 עד 2.5 גרם לקילוגרם לא ראו יתרונות נוספים לבניית שריר. שילוב פחמימות עם החלבון לא מעלה את יכולת הבנייה. מה לגבי שומן? אז שומן מאט את ריקון הקיבה, הוא יכול קצת לעכב את העיכול. מרקם אבקתי או עיסתי משתחרר מהר יותר לדם. לעיסה, לעומת בליעה, גם תשחרר את החלבון מהר יותר לדם. טוב, אז בואו נסכם מה הדברים שחשוב לנו לזכור. אז בראש ובראשונה, כמות החלבון היומית. היא הפקטור המשמעותי ביותר. הטווח שאנחנו רוצים בין 1.4 ל-1.8 גרם חלבון לקילוגרם לרוב הספורטאים זה עובד מצוין. שנית, הפיזור. 3-4 מנות של 25 גרם חלבון במהלך היום. אם אתם רוצים להאיץ את תהליכי הבנייה עוד יותר, אפשר לצרוך 40 גרם חלבון קזאין לפני השינה. ושלישית, האיכות. שאפו להגיע ל3 גרם להוצין בכל ארוחה. טוב, אז מקווה שהסרטון עשה לכם סדר, שיהיה לכם בתיאבון ובהצלחה עם החלבון.